עכשיו אשר על ירושלים. ירושלים עיר הקודש? כן. ירושלים עיר הקודש, למה ומדוע? לננה בזה החודש פעמיים בשבוע. אני לא יודעת אם המילים נכונות. זה לא חשוב, אם הן נכונות זה זוועה, ואם הן לא נכונות זה לא משנה. וזה, נו, תשאירי עוד. לא יודעת. לא זוכרת, לא זוכרת את המילים. אז תזמזמי. אני אף פעם לא סבלתי את העיר הזו. איך את מדברת? זו בירת ישראל, את לחמת עליה. זו עיר הקודש. זו לא בירת עיר הקודש. זה עיר הקודש. בירת ישראל. בירת ישראל, ואני לא סובלת את העיר הזו. למה? כובע, לא אוהבת. אל תשאלי אותי שאלות. בגלל מה שעברת שם? בגלל כל מיני דברים. כל מיני דברים. אני לא אוהבת את ירושלים. ופה מסתכלים עלינו. מה אכפת לך? את הרי לא אכפת לך שמסתכלים עלייך. די, תמנע.